הכל בסדר? האמת שלא. אם משהו לא בסדר, אז אפשר להחליף. כן? את החיים שלי אתה יכול להחליף? את הילדות שלי אתה יכול להחליף? הייתי ילד מחונן. ירשתי את זה מסבתא שלי. חשבו שאני אהיה מוצרט. אבל אז אמא שלי חטפה דלקת חניכיים, ואני נאלצתי לוותר על החלום. אבא שלי קיבל את זה מאוד קשה. הוא התמכר לאלכוהול, למין, לגיהוץ, ואז גם הוא מת. אחותי הקטנה עזבה אותי ונסעה למזרח. נשארתי לבד. אלה היו שנים מאוד קשות. חשבתי שאני משתגע, אבל אז פגשתי אותה. בחוג לריקודי עם. זאת הייתה אהבה ממבט ראשון, מלאת תשוקה. היינו בעננים, עד שהיא גילתה במה אני עובד. ועזבה אותי, נשארתי לבד. ועכשיו כל מה שנשאר לי זה הסבון. וחוץ מזה, הכל בסדר? ימים מרגשים, בקרוב ב-Yes Movies, לאנשים שאוהבים סרטים.